טוב, בדרך כלל אנחנו פותחים פרשת ויה כי תבוא, כן, באור החיים הקדוש, תחילת הפרשה, והיין ויה אל לשון שמחה, כן, שאין שמחה כביאת ארץ ישראל. ביאת ארץ ישראל, אין שמחה שכזאת. האמת, יש פה הרבה מה להתבונן, כן, היסוד הזה שהאור החיים מלמד אותנו, להבין את המשמעות של השמחה, כן, עצם זה שאנחנו כאן בארץ, שהקדוש ברוך הוא, כן, אשר הבטחת לאבותינו, כן, ואנחנו כאן, כמו הבטחה אלוקית, זה הקיום בנו, מתקיים הבטחה אלוקית, אחרי 2000 שנה, כמה שהדברים שמחים, ואנחנו ככה דשים בעקבינו. האמת היא שהזכרנו, אני חושב שנגענו בזה, לגבי המקום אשר יבחר השם, ירושלים, מקדש, ביטויי השמחה בתורה שצמודים, ושמחת לפני השם אלוקיך. כן, היינו, המשמעות של השמחה, בעיקר פרשת ראה, אבל לא רק. אז שמחה שלפני השם אלוקיך, היינו ירושלים, המקום אשר יבחר השם, לשכן שמו שם, שכינה, מקדש, אבל במידה מסוימת, זה נכון, אבל במידה מסוימת, האור החיים מרחיב את זה שצריך לזכור, זה לא מצטמצם אך ורק, במידה מסוימת, גם לפני השם, כן, יונה הנביא בורח מלפני השם. מה פשט? פשט פשוט, פשט. מה זה בורח מלפני השם? אלוהו כל הארץ כבודו, מה זאת אומרת בורח לפני השם? בורח לחול. מי שבורח לחול, כן, יש כאלה שרגילים לברוח לחול, כל ערב ראש השונה, רגילים לברוח מלפני השם. אני אומר, על צד החיוב, כן, לא על צד השלילה, אין שמחה כביאת ארץ ישראל. על דרך אומרו, אז ימלא שחוק פינו. כן, האמת, כשלומדים את הגמרא הזאת, כן, הגמרא ברכות, כן, נכון, רבי יוחנן, נכון, רבי יוחנן אמר, אסור לאדם שימלא שחוק בעולם הזה. כן, שנאמר, אז ימלא שחוק פינו, אז אסור בעולם הזה, אסור. לשון טוב, מתי פוקע, לא יזייזו, מתי זה היה, כן, כתוב, כן, כי שם על רבי יוחנן, אז הוא, רבי יוחנן אמר, אסור, זהו, לא יודע, לא חייך יותר, לא יודע, לא, טוב, מילה, טוב, מה הגדר? למלא מלוא לוגמיו. תמיד שואלים, שאלה, לא, שאלה נכונה, מתי פג תוקף ה... מתי מותר? אז מתי מותר למלא שחוק פיו? מתי? אז התשובה היא ברורה באור החיים, אז מתי זה האז הזה, לפי האור החיים, מתי זה האז הזה? זה בביאת ארץ ישראל. והאמת היא זה מפורש לידיע בפסוק, כן, בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים, אז זה מלא שחוק פינו. מתי זה האז הזה, כן? האז של, לא מפורש לידיע בגמרא. מתי האז הזה ששוב אפשר לחזור, למלא שחוק, מתי זה בשוב השם את שיבת ציון? יש כמה וכמה בחינות, המושגים עולם הזה, עולם הבא, מתייחסים לכמה וכמה בחינות, זה לא... יש עולם הבא, עולם הנשימות, יש תחיית המתים, יש ימות המשיח. אנחנו בימות המשיח. כן, ימות המשיח. איזה שלב, טוב. מה? ברור שיש מדרגות בשמחה, אבל שוב, האם אפשר לקבוע איזה נקודת ציון שאותו איסור שבגמרא, ושוב הלשון חתוכה,
האם יש כבר מקום, אז אם הנס חוק פינו, האם... אתה אומר רק בשלב, רק בשלמות? טוב, יש בפרשה מצוות ביקורים ומקרא ביקורים. טוב, אז עצם מצוות ביקורים כן, שוב, כן, מחזן למקום שבר השם לשכן שמו שם, שוב אותו המקום אשר יבחר השם. כן, ו... כן, ואדם מביא מראשית פרי האדמה. וקורא מקרא ביקורים, וכן, משמעות של מקרא ביקורים זה בראש של עולה, יש בזה גם הודעה להשם, כן, מודים להשם, כן, גם פה כתוב, ושמחת בכל הטוב, כן, גם אצלנו כתוב, כתוב, השתחווית לפני השם אלוקיך, ושמחת בכל הטוב, בכל הטוב. טוב, גם לפני השם זה בא לפני, ושמחת, שמחת בכל הטוב. יש ודאי במקרא ביקורים, כן, משמעות של הפסוקים שאומרים דרשני. הראיה שבאה להגדה, בהגדה של פסח, בחר את הפסוקים של מקרא ביקורים, על זה הוא קבע, חלק נכבד מההגדה זה על מקרא ביקורים. לא כל חומש שמות, דווקא דברים. לא, אבל אני חושב, לא. באמת למה? אני יודעת את זה פשוט. כל חומש שמות, לא, לא רק בגלל שכל חומש שמות, טוב, אפשר בהמשך הלילה. אני אומר, לכאורה בפשטות הכוונה של התורה זה לגנוז, לפחות החלק הראשון של חומש שמות, בסדר? גלות וגאולה, לגנוז אותם בתוך כמה פסוקים, זה בעצם המעט המחזיק את המרובה. בעצם פה התורה כללה את החצי הראשון של חומש שמות, ופה בכמה פסוקים. טוב, יש... טוב, נראה על כל פנים שזאת הסיבה... שבעל ההגדה קבע את ההגדה על הפסוקים שלנו, הפסוקים כאן בכתבו. טוב, אני לא נתפרס על הכל, אני רוצה לגוע ב... בכמה ביטויים שחוזרים על עצמם. כן, א', הגדתי היום, הגדה, כן, גם פה יש הגדה, הגדתי, כן, שוב, רוצים את זה ב... והגדת לבנך, כן, אמרו, הגדה של פסח והגדת לבנך, רוצים את זה בגדת עדות, אם לא יגיד ונשא אבונו. גם פה, מוצאים לשון הגדה, שאומר הדרשני, הגדתי היום לשם אלוקיך, מה הגדתי? קיבלתי אל הארץ, כן, אשר נשבע השם לאבותינו לתת לנו. טוב, אז א', זה אומר דרשני מכמה כיוונים, א', הגעתי, קיבעתי. בסדר, רואים, כאילו מה החידוש? כן, אנחנו כאן. טוב, רואים שאנחנו כאן. גם מה זה באתי? באתי אל הארץ, זאת אומרת, אנחנו יכולים לקרוא מקרא ביקורים, אנחנו לא באנו. טוב, יכול להיות שיש חלק, המיעוט שבתוכנו בא, אבל אני חושב היום כבר רוב גדול, כן, גם אחר כך, ויוציאנו, ויראו לנו, וניצק, ויוציאנו, ויביאנו, כן, ויתן לנו. נראה בכוונת הפסוקים ש... כן, מה שכתוב שנה בפסחים, הרמב״ם פוסק, באמת הלשון של הרמב״ם מאוד מעניינת, איך שהרמב״ם מעתיק, כן, חייב אדם לראות או להראות, כן, את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כן, בלשון הרמב״ם, כן, כותב הרמב״ם כך,
כן, בכל דור ודור חייב אדם להראות, כן, אז הרמב״ם זה להראות, להראות את עצמו, כאילו הוא בעצמו יצא אתה משעבוד מצרים. הרב קצת מרחיב, מוסיף מילים, ידעו כל מילה ברמב״ם אומר דרשני, כאילו הוא יצא אתה ממצרים, כן, משעבוד מצרים, כן, שנאמר, ואותנו רוצים משם, כן, ועל דבר זה ציווה הקדוש ברוך הוא בתורה, כן, וזכתה כעבד היית, כלומר, כאילו אתה בעצמך היית עבד, ויצאת לחירות, ונפדית, כן, אדם צריך, שוב, אז איך עושים את זה? ללמוד. על כל פנים, כן, מאוד, מאוד אומר דרשני, הכאילו הזה, כן, שאדם, אז כאילו, כאילו זה אומר זה לא, נכון, כאילו זה באמת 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 זה לא, אז מה זה כאילו, איך האבוידיה של הכאילו הזאת, איך בדיוק זה עובד? טוב, תראו, איך זה בכל זאת כן? מה? לא, בסדר, בסדר, אז מה זה הכאילו הזה? ואיך זה באמת מעוגן במציאות הכאילו הזה? אז זה, לא, אנחנו לא היינו עבדים, יצאנו ממצרים, אנחנו... אוקיי, בסדר, אז יש, כן, אבות ובנים כשורשים וענפים, כן, זאת אומרת, אנחנו כן איזושהי... יחידה אורגנית אחת, כן, לא אנחנו הצאצאים פיזית, אבל כחלק מאבותינו, טוב, על כל פנים, בסדר, אז זה עומק ההסבר, אבל, טוב, הרמב״ם, שוב, זה הלוכה ברמב״ם, כן, זה מה שאדם צריך להראות את עצמו, נכון, לשון הרמב״ם, תראו, יש סומכים מכאן, יש... מנהגים ידועים שעושים הצגות כחלק מ... בעצם גם ההדרכה של חז"ל, איך עורכים את הסדר, איך חווים את הסדר, וחלק מזה באמת, שוב ברמב״ם, להראות את עצמו כאילו, אז אוקיי, נכנסים לזה דרך ההצגה, טוב, אני לא נכנס פה להדרכות מעשיות, דידקטיות וכו', אבל אני אומר, זה ודאי שמה שהתורה אומרת, כך חז"ל לומדים מהתורה, כך מסביר לנו הרמב״ם וגם מרחיב את הדברים, וזה בעצם מונח במקרא ביקורים. כן, באתי אל הארץ, שוב, אני אומר, אנחנו באנו, כן, אנו באנו, לא, אבל כן, אני אומר, חייב אדם להראות את עצמו, כאילו, אני אומר, הקדוש ברוך הוא, הוציא אותנו ממצרים, הנחיל לנו את הארץ, אני אומר, בתוך זה גם להתחדש, ושוב, אותה שמחה, חזור לאותה שמחה שבאור החיים, כן, שמחה היא גם מכוח התחדשות. אני אומר, צריך להתחדש בביאת הארץ, למרות שאצלנו זה כבר, כן, דברים שבשגרה, הערך שלהם פוחת, השגרה מפחיתה את הערך, כן, המסילת ישרים כותב את זה, אני אומר, התורה מדריכה אותנו להתחדש בראש ובראשונה בתודעה, כן, בהבנה, אני אומר, להבין ששום דבר הוא לא מובן מאליו. תראו, אני תמיד גם חושב, אני אומר, יש גם, כן, ארץ ישראל נקנית בייסורים. כן, יש. אנחנו בשנה של מלחמה, מלחמה, מלחמה על ייחוד השם, מלחמה על החטופים והגולים, מלחמה על ארץ ישראל, אם רוצים או לא רוצים, אבל זאת המלחמה. אני אומר, לפעמים יש איזה ניעור
לדברים שהפכו אצלנו כדברים שבשגרה, שזה באמת יהיו בעיניך כחדשים, שלא לא נפטיר כדי אשתקד, שנבין, כן, חלק ממה שארץ ישראל נקנית בייסורים, זה לא רק הקניין והמייסה של הקניין מצד עצמו, אלא גם מצידנו, מצד התודעה שלנו. זה גם חלק מהקניין של ארץ ישראל בייסורים. טוב, מיד אחר כך בפרשה, כן, לגמרי, אני אומר, כל מקרא ביקורים זה באתי, באנו, ויביאנו, ויראו אותנו, ויענונו, הכל, אנחנו שם, לגמרי, אנחנו שם. כן, ככה נראה, כן, שזה הנקודה, זה העניין. מה? אני אומר, כל מקרא ביקורים מתחילה ועד סוף, אנחנו המרכז, דיברנו קצת, המרכז פה, אני אומר, היינו במצרים, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לארץ, נתן לנו את הארץ, הנחיל לנו את הארץ, אשר, כן, אשר נשבע לאבותינו, ואותנו הביא. כל מה שאמרנו, לקרוא את זה בגוף ראשון, לא בגוף שלישי, לעומק המשמעות של בגוף ראשון ולא בגוף שלישי. טוב, אמרתם, אני מסכים, הרמב"ם אומר כאילו, המשנה, כן, הרמב"ם, כאילו. אתם, מי שלא היה עבד יכול להבין מה זה עבד? אתם אומרים שלא, ואני, כן, אני מסכים. מי שלא חווה את זה על בשרו, אז אני נשאר בממד של הכאילו. טוב, אבל צריך לשאוף, כן, גם אם לא לגמרי, להתקדם. טוב, מיד אחר כך מצוות ביאור מעשרות, כן, מברים, ביארתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו, כן, כל מה שחזל דורשים, כן, ווידוי מעשר. טוב, הלשון של וידוי, חושב שפעם אמרנו ש... תראו, בעצם, מה זה ביאור מעשרות? מה זאת אומרת, אדם לא צריך, אדם מפריש, כן, חזקה על חבר, כן, שאינו מניח דבר שאינו מתוקל מתחת ידו, כן, קרי, בוודאי מתקן ופשוט גם נותן. יש בחוק דרשי ותוספות במעשה של רבי שלמה והזקנים בספינה, האם זה על הפרשת תרומות ומעשרות או ביאור תרומות ומעשרות? על כל פנים, בין כך ובין כך, כאילו חבר לא משתהה או לא משה, טוב, בסדר, זה חבר, אבל כי יש פה איזשהו הנחה שהתורה עושה, סוג של, כאילו התורה, בסדר, התורה מקבלת, טוב, אדם משתהה, 3 שנים, 4 שנים, סך זמן. אבל התורה אומרת, אוקיי, בסדר, יש אחרי סך זמן, התורה מכירה בטבע האנושי, היא לא אומרת שזה מה שנכון לעשות, אבל זו המציאות. התורה מכירה במציאות הזאת. היא לא פוסלת אותה. היא רק מציבה דדליין. כן, אז אחת ל4 שנים, 3 שנים, כן, שנה רביעית ושביעית, מנקים הכל, מנקים את השולחן, ביאור מעשרות, כל דבר כדאית לכהן, הלוי, לעני. אני חושב שפעם הסברנו באופן אחד ששוב, וידוי, מה המשמעות של וידוי?
אולי הנה חינמי, לא כל וידוי זה הוידוי במשמעות שאנחנו מכירים, אבל יכול להיות שיש פה גם איזשהו וידוי, אולי איזשהו וידוי על זה שהשתהנו. זאת אומרת, בכל זאת צריך, פטור בלא כלום אי אפשר. אבל טוב, מאוד שצריך להן את זה בלשון הפסוקים. טוב, אני חושב שנגענו בזה פעם, אני אגיד את זה בקצרה, כן, אחרי כל, כן, ביארתי, נתתי וכו וכו וכו, ככל מזרח, כן, לא עבדתי מסודר ולא שכחתי, שורה תחתונה, עשיתי ככל אשר ציוויתני. אני חושב שאמרנו פעם יש פה איזושהי אמירה שכשחושבים עליה זה עשיתי ככל אשר ציוויתני. זהו איך, כן, הרמב"ן, פרשת נוח, ויעש נוח ככל אשר ציווה השם, אז בכלל שיש ביקורת, ושוב, דורשים לגנש, דורשים לשבח, הרמב"ן אומר, כך הרמב"ן, כן, ויעש נוח ככל אשר ציווה השם, הרמב"ן אומר, זה מעלה נפלאה, אני אומר, מי יכול היה, שהכתוב מעיד עליו, שעשה ככל אשר ציווה השם, התורה כן, התורה מעידה על נוח, יש צדיק תמים, זה מה שהתורה מעידה. טוב, חזור אלינו. עשיתי ככל אשר ציוויתני, איך אדם יכול להגיד דבר כזה? מה? כן, אתה אומר, אוקיי, בסדר, במשבצת הזאת, לא... אני מסכים, זה נכון. טוב. עשיתי ככל אשר ציוויתני... אוקיי. עשיתי הכל, עשיתי 100%, הכל זה 100%. עשיתי 100%, ככל, לא יודע, הכל, ככל זה לא יוצא מן הכלל, 100%. מאה אחוז. אדם חותם על עצמו ציון 100. אוקיי, אילו היה כתוב עשיתי אשר ציוויתני, לא כתוב אשר ציוויתני אלא ככל אשר ציוויתני. טוב, אני חושב שפעם לא יודע אם יצא לומר או לא יצא לומר, בכל אמרנו דבר אחד, שבריסקר לא יכול להגיד את זה. בריסקר בחיים, אני אומר, ככל אשר, רגע, אני אומר, השיטות השונות, ההסתעפויות של השיטות השונות, לצאת ידי חובת כולה, יצאתי ידי חובה, 100%, אין דבר כזה. בבריסקר זה לא קיים. לא, לא שצאנו, לא יודע, אבל, אני אומר, אנחנו בסדר, כאילו, לא בריסקר, אבל בריסקר, אז אין דבר כזה, כן, מספרים על ה... לא יודע, אולי גם אמריל דיסקין, אבל אני חושב גם הרב מבריסק, הגריז, שבראש השנה, טוב, היה גם מתפלל כמובן, וגם היו סעודות ראש השנה, כן, לא מניח שהוא היה צם, אבל חוץ מזה, הוא היה, בעלי תוקים היו עוברים על הפניו כבני מרון, ואני אומר, עד שהוא בטוח שיצא ידי חובה, אני חושב שה... שקיעת החמה הגיעה לפני שהוא בטוח שיצא ידי חובה, כדומה, לא יודע, ככה, כך אומרת השמועה. זה מייס של בריסק אופייני. לא, אבל היום השני זה, אוקיי, זה לא תשלומים. זה לא שיום השני הוא תשלומים. אז שוב אני שואל, לכאורה, האם הוא יצא ידי חובתי? לא בטוח. השתדלתי, עשיתי את המקסימום כדי לצאת ידי חובה, טוב טוב, אבל... שאלה גם מה הכוונה לצאת ידי חובה, אם זה פשט, פשט. טוב, אז אתם רואים פשט. רואים פשט, אמרים, יש כאלה ש... פשט. הייתי מתרגם מה שאתה אומר, אני... אני יכול שאתה צודק ב-100%, היינו...
האם יש פה שתי בחינות, יש בריסקר ויש יהודי פשוט. אני חשבתי, לא יודע, אני אומר את זה בזהירות, יש פה איזושהי הדרכה של התורה להיות יהודי פשוט, כאילו, פשיטות, כאילו, עשיתי ככל אשר ציוויתי. לא, אתה אומר אפילו מהארץ, קל וחומר, אוקיי, אבל יש איזו מדרגה שזה נתקע, שתקרת זכוכית. טוב, האמת שהשנה חשבתי, אמרתי, בסדר. לא, מה יהיה כשבעזרת השם יבנה המקדש, אז מה יעשו הבריסקרס? אז טוב, לא, אמרתי, אולי אין חשש, כי בריסקרס הוא גם לא יהיה חקלאי, אז זה כבר לא דאורייתא, בסדר, אז כבר אין מצווה כזו על ה... אז הנה, באמת לא חייב. טוב. אני אומר לענייננו, אני מסכים עם זה, ואני אלך עוד צעד. כן, הרב סבתו, רגיל לומר, הוא לא אמר, הוא דיבר, אבל מכיוון אחר, כן, השקיפה מאוד קודשך מן השמיים. כן, אומר רשי, עשינו מה שגזרת עלינו, שוב, זה חוזר לעשיתי ככל אשר ציוויתני, עשינו מה שגזרת עלינו, זה מונח בשקיפה מאוד קודשך מן השמיים, עשה אתה מה שעליך לעשות. הלשון ברשי, אני מסכים, הלשון ברשי אומרת דרשני, עשינו? עשה אתה מה שעליך לעשות, זה מה שמוטל עליך. כך יהודי אומר כלפי ישמעיה. זה מה שמוטל עליך לעשות. חוני המעגל, אני אומר, חוני המעגל רצו לגזור, לא גזרו, טוב, לא חוני המעגל, כן, מלא חוני אתה, אבל אנחנו לא חוני. איך יהודי? אמרתי יהודי פשוט. איך יהודי פשוט אני יכול להגיד דבר כזה? טוב, הרב סבתו, לפי דרכו, אומר שכל עיקר מה זה עשה, בשביל מה, כן, כן, ברך את עמך ישראל ואת האדמה, כן, אז הקדוש ברוך הוא ייתן שפע, כן, אבל הכל זה, יש תפקידים, יש משימות, יש שליחות, זה לא ברך, שיהיה לנו הרבה יבולים, הנקודה זה השליחות, כן, אם נמצא במילה אחת, 120 שנות אדם עלי האדמות, אז השליחות. זה ה-Waze. 120 שנה. כן, הרב סבתו עדיין מחדד את זה. אז זה המשמעות. כן, אני אומר שעוד מה לצדד. אני רק רוצה להוסיף בקצרה, כן, אני אומר, טוב, שוב, צריך לעיין יותר בלשון של רג'י, עד כמה משמעות כזאת, אבל הנה חינם, זה לא מה שעליך, לא שמוטל, אדם לא בא לעולם, כשאדם פונה כלפי ישמעיה, לעולם כל פנייה כלפי ישמעיה זה רחמים ותחנונים, זה לא, אין בין אדם לבורא, אלא, שזה בא מכוח, כמו שרשי אומר, עשינו, שוב, זה בנוי על, עשיתי ככל אשר ציוויתני, עשית מה שציווית עלינו, אני אומר, ממילא זה נותן לי כוח ועמידה ויכולת לבקש, שוב, לא לטבוע, לבקש מכוח שעשיתי ככל אשר ציוויתני. אני אומר, זה קצת מוסיף, כי אני אומר, אפשר לדבר על השליחות, יש הבנה כזאת, כאילו, מה שהיה עד היום חזר משמעות, כל להבא, לעתיד, אין, עבר, בסדר, עבר עין, עשית, לא, בסדר. אבל אני אומר, הכתוב פה אומר, כן, עשיתי, אומר עשיתי, על העבר, שמכוח זה, אם אני כבר מחבר את זה גם לשליחות, השליחות של להבא, השליחות של העתיד, אבל כן גם מכוח העבר, ושוב, אני אומר, שיש מקום לומר, עשיתי, כך אומרת התורה, כן, עומדים, אני אומר, שוב, אני אומר, ולא אדם אומר, עומד בנו עצמו, עשיתי, אני אומר, אדם אומר לפני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, עשיתי ככל אשר ציוויתני, טוב, יהי רצון שוברך את עמך ישראל ואת האדמה.